שליחי תלמידי חכמים, ומזל טוב. יש לנו סיום שאלו שקונים קניין בתוירו, קניין תוירו, קניין עכשיו. דברי סורוסך ופילי, ופי סמך ומייס ישראל. אוי שי שלום אמרו עם אור, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו עמי. מזל טוב. לא סיום של שישי מסכתת, סיום השעה זה סיום של תלמוד בבלי, זה סיום של תוירו שבעל פה. כל כלל ישראל יצטרפו לדירשו, כולם. Adoino Yechod.